רוצה להזמין את את המופיען הראשון. קבלו בבקשה את עמרי ויטיס. טוב, ערב טוב, עד שאני אתחבר, אז אני רוצה להודות באופן אישי, ובטח גם בשם כולם, לחמי על הסדנה המהממת שהוא עשה כאן. אני חושב שניהלת את הסדנה בתבונה, ברגישות, בהרבה חוכמה, המון סבלנות, המון אהבה, המון דמיון. ולהגיד לך שוב פעם, בנימה אישית, אני שומע המון מוזיקה מגיל מאוד צעיר, בודדים הם האנשים שהשפיעו עליי באופן ישיר, ואתה אחד המוזיקאים בארץ ובעולם שאני מרגיש השפעה ישירה לתוך הנפש, אז זה באמת כבוד גדול בשבילי לשיר לך אחרי שאני שומע אותך הרבה שנים, זה שאתה יושב פה ומאזין ושהקשבת כבר 3 חודשים או יותר, זהו. תודה. תודה רבה.